דם בפה? קיצר במה שאת הכי אוהבת ועוד משהו לא כן לא תשאירי את זה ככה לא, זה הפרופיל עם הנקודה? לא זוכר שברוקשטיין מחק בזה זה תוכלו את כולם אומייגד מה זה? כן מה זה? וואו! לוסים לסימצקי! ותצאו ספרים! מחובבים! וואי, אף פעם שרמנו לרגל באורה כזה! נשגל מאורה! אני שמה למור! אני שם לאור! הכי טובים וטובים וטובים! בגרות, יש מצב לא, יש לי וידוי, הנהגת שרון דרום מתכננת עוד בעד כמה סלירתי אני רוצה לסיים בפתגה לכולם בסופיה רישיון לכולם בסופיה רישיון, לכולם נשאר